ואנחנו עם בשורות קצת פחות טובות, במיוחד למי שסובל מלקות ראייה או מעיוורון, ובכל מקרה רואה באופן מאוד חלקי, ויכול להשתמש בצגים גדולים כדי לקרוא תוויות מחירים, או למשל מספרי קווים באוטובוסים. ואנחנו מתבשרים על כך שאגד נכנעה ללחץ חרדי, והחליטה שלא להציב על האוטובוסים שלה צגים גדולים, שיכולים לשרת מצד אחד גם את ציבור לקויי הראייה, אבל גם מי שרוצה לפרסם בהם. חרדים מפחדים שהפרסומות האלה ישמשו לדברים שאינם צנועים, וכמובן הציבור או העמותות שמייצגות את לקויי הראייה נזעקו. אנחנו אומרים שלום כאן לשניים, יובל וגנר, יושב ראש עמותת נגישות ישראל, שלום. שלום, שלום. ולרון רטנר, דובר חברת אגד, שלום. שלום. נו, נכנעתם עכשיו, אתם בטוחים שהחרדים יעלו בהמוניהם לאוטובוסים? אני אינני יודע מאין אתה שואב את המידע הזה, אבל ממש בימים אלה צוותים מקצועיים החלו בהתקנה של מכשירים מתקדמים מאוד באוטובוסים של אגד. מדובר על אלפי אוטובוסים. המכשירים האלה ייתנו מענה אופטימלי גם לציבור לקויי הראייה, גם לכבדי השמיעה ולציבור בכלל שחפץ במידע באוטובוסים. ונדמה לי שכל המהומה שקמה זה ספין תקשורתי של חברה מסחרית כזו או אחרת שחפצה שהיא זו אשר תתקין משיקולים כלכליים גריידא. אתם בעצמכם אומרים, או בעצם לא, זה לא הודעה שלכם, זה הודעה של חיים פסח הורוביץ ואברהם דוב דירנפלד, שהבטחתם שלא יהיה פרסום. הרב שמחה קוק ישב עם מנכ"ל אגד, קיבל הבטחה של אגד. אני חייב שאתם תעשו סדר בדברים. אני לא חושב שציבור לקויי הראייה או כבדי השמיעה בישראל חפץ בפרסומות באוטובוסים. לא, אבל הם חפצים בצגים גדולים, במסכים. הם יקבלו צגים גדולים מאוד, בהירים, נהירים, שיקלו עליהם. הנקודה היא פשוטה. עמותת נגישות ישראל פועלת קידום הנגישות לכלל האנשים עם מוגבלות. זה לא רק לקויי ראייה ולקויי שמיעה, זה גם לקויי שפה, לקויים קוגניטיבית, לקויים נפשית, אנשים שמדברים שפה שונה. מדובר פה בשתי אפשרויות. אופציה מיושנת שאגד עכשיו מקדמת ובעקבותיה חברות נוספות, שזה מסכים שהם רק טקסט ומספרים, ונותנים מענה כן ללקויי ראייה ושמיעה. האופציה השנייה היא מסכי טלוויזיה ופלזמה, שנותנים גם תמונות, גם פיתוגרמות, גם מפות, ובעצם ההבדל הוא שהעלות היא דומה, אבל ההבדל הוא שאחד נותנת מענה רק ללקויי ראייה ולקויי שמיעה, והשנייה נותנת מענה הרבה יותר טוב לכלל הנושאים, אבל גם לכאלו שמתקשים בשפה, לכאלו שלא יכולים לקרוא, לכאלו שהם באים כתיירים, לאנשים... אין ויזואליה, מה שאתה אומר זה אין ויזואליה. כל העניין הוא, החרדים לחצו עניין פרסומות. כולם מסכימים שאם יוותרו על הפרסומות, ואנחנו פה לא מעניינים, אני פשוט מתרעם על העניין הזה של הצד המסחרי, זה לא רלוונטי, אנחנו מקדמים את הנגישות. תעשו מכרז, תבחרו איזה ספק שאתם רוצים. העיקר שיתנו פתרון שנותן מענה לכלל הנושאים, ובפרט לכלל סוגי מוגבלויות, ולא רק למי שמם. בואו רק נסכם, רק כדי שנהיה ישרים על העובדות. העובדה שאתם, בוודאי, אני מאוד מכבד את מר וגנר, רק רגע, מר רטנר. פשוט לא מדייק, וזה חבל. מר רטנר, רק רגע. בואו נסכם רק כדי שנהיה כולנו מיושרים על אותו קו. העובדה שאתם לא מתקינים מסכים, אלא צגים של מספרים ואותיות, היא בשל לחץ חרדים. נכון או לא נכון? ממש לא. גם זה לא נכון. ממש לא. צריך להסתכל על התמונה. ממש לא. אפשרי להשיב. אנחנו צריכים להסתכל על התמונה הכוללת. היה פיילוט שנערך בחברת בת שלנו בנתניה. הוא מוצלח מאוד. ולגבי ידידנו הוא לא כל כך מוצלח. מלווים את הפרויקט שלנו ראשי ממר"ם לשעבר, אנשים מאוד רציניים שמתמצאים בתחום הזה, ולא בכך בתחום של נגישות רק, אלא בכלל בתחום של... בוא נדבר לעניין. ולגופו של עניין, לגופו של עניין, אנחנו לא פועלים בחלל ריק, אנחנו פועלים עם משרד התחבורה. המערכות שלנו תהיינה כמו... אתה מתחמק מהשאלה. שאלתי אותך, נכון או לא נכון? אנחנו פועלים עם משרד התחבורה, לא בחלל ריק. המערכת שלנו תהיה כמו ברכבת ישראל, כמו בחברת מטרופולין, כמו בחברת דן, כמו בכל שאלתי אותך, נכון או לא נכון? שנכנעתם פה ללחץ חרדי? לא, כמובן שיש לנו מאות אלפי משתמשים מקרב המגזר החרדי, שנוסעים מדי יום באוטובוסים של אגד, ואנחנו חפצים מלבד לדאוג לכבדי הראייה ולקויי הראייה וכבדי השמיעה, גם לדאוג למאות אלפים שיחושו בנוח באוטובוסים של אגד. אני קוטע אותך כדי שנוכל להמשיך את השיחה הזאת מיד. אנחנו נפרדים מהערוץ הראשון, ממשיכים כולכם לערוץ 23, נמשיך בשיחה הזאת אותות הצעדים שאגד נוקט תחת לחץ או לא תחת לחץ, ונהיה גם עם הסוסה, המופע החדש של רינה שיינפלד, ואבנר שביט בסרט חדש, החיים בזמן מלחמה. תשדירים וחוזרים. שלום לכם.